מרתון כיסים מלאים, גם לומדים, גם נהנים, גם מרוויחים. לאחרונה קיימנו סדרת הרצאות בשם כיסים מלאים, ואלה חלק מהשאלות שקיבלנו מהמשתתפים בהרצאות. איך לשפר את רמת ההכנסה ומקורות ההכנסה ממצב של איזון להתקדמות. כמו שאלה לניבה שדיברה על מנגנון הגז והברק שמונע מאיתנו להתקדם. מה הצעד הראשון כדי לצאת מהמצב הזה? איך ניתן לצמצם הוצאות ולצאת מהמינוסים? איך עצמאים שהתלוש שלהם לא יציב יכולים בכלל לקבל משכנתה? כיצד לצאת מכדור השלג של הלוואות? האם כדאי למכור דירת מגורים ולהשתמש בכסף כהשקעה בנדל"ן ולגור בסחירות? האם ניתן לקיים סדנאות בהם נאבד את מצבנו האישי תוך כדי ליווי? אז כן, אנחנו נשמח לענות על השאלות ונעשה את זה דרך האתר ודרך דף הפייסבוק שלנו, אבל לפני כן אנחנו רוצים להיזכר על מה דיברנו בסדרת ההרצאות כיסים מלאים? בסדרת ההרצאות פתחנו צוהר למידע על הכוח שמניע את העולם, על הכוחות המניעים את הכלכלה החדשה ועל צוות כיסים שעומד לרשותכם בכל עת. נתנו השראה על השפע אינסופי שרוצה להגיע אליכם, על מי שאתם ולמה אתם מסוגלים ועל פשטות הדרך לחיי רווחה. ונתנו רעיונות יצירתיים על צעדים קטנים שמניבים רווחים גדולים, על פתרונות מחוץ לקופסה ליציאה בטוחה מהמצוקה ועל כפר גלובלי קטן שמציע הזדמנויות שהולכות וגדלות. אז מה עכשיו? הבנו מכם שאתם רוצים להפוך את החלום למציאות, לרתום את כל הכלים והרעיונות, לשנות את התודעה, לקבל החלטה, לצאת מהממד, מהחדר האטום או מהמרתפים, לצאת מהקופסה, לעלות על הרכבת אל השפע ולא לחזור יותר לאחור. ויותר מכל, קיבלנו בקשה ושאלות לגבי איך אפשר לבנות תוכנית ממוקדת לצמיחה אישית ופיננסית ולעיצוב רמת החיים. אז יופי, אבל איך עושים את זה? מה הכרנו עד היום? הכרנו סדנאות וקורסים ותוכניות בנושא עבודה מהבית, קורסים, סדנאות ותוכניות בנושא התפתחות אישית ורוחנית, וקורסים, סדנאות ותוכניות בנושא כלכלת המשפחה, לא ממש בנושא תכנון פיננסי. וכל מי שהשתתף בסדנאות כאלה שהיו טובות, הרגיש וחווה חוויה. רק הרבה פעמים משהו היה חסר. אז מה חסר? מה שראינו שחסר כל כך הרבה פעמים, אלה הן תוצאות. לומדים הרבה תיאוריה ובסוף מיישמים מעט מאוד. הפתרון הוא שילוב. שילוב בין תודעה לכלכלה, שילוב של חשיפה, לימוד ויישום של כלים מעשיים מוכחים, ליווי צעד אחר צעד, נוחות של למידה מהבית וגם פנים אל פנים, עבודה קבוצתית עם תשומת לב אישית, שילוב מנצח של מרצים מיומנים שעשו ועושים את זה, ומימוש התיאוריות, הלכה למעשה. אז איפה אפשר לעשות את כל אלה ביחד? איפה אפשר לעבוד עם המערכת האידיאלית? אנחנו רוצים להציג בפניכם את מרתון כיסים מלאים. שילוב של שלושת הסדנאות הללו לסדנה אחת. אז מה זה מרתון כיסים מלאים? זו תוכנית לימוד אינטנסיבית בת 3 חודשים, במפגשי לימוד שבועיים, עם קבוצה איכותית ועבודה אישית עם ניסיון החיים של כל הקבוצה. כאשר הדגש על בניית תוכנית פעולה פיננסית אישית לשנה הקרובה ולשנים הבאות. וכל זאת בשיטה של כיסים שהוכיחה את עצמה פעמים רבות, וסייעה לצאת מתודעת חוסר, ממינוס והלוואות, ליצירת צמיחה אישית ופיננסית. והכי חשוב, עם צוות כיסים שעומד לרשותכם לתמיכה וליווי. 42 שעות לימוד הפרוסות על פני 11 מפגשים שבועיים. קורסים אינטרנטיים להשלמת הידע, כמו כיסים מלאים, מדע ההתעשרות, דמיון מודרך ועוד. ספר קורס ודפי עבודה, ספר מדע ההתעשרות, מאמרים וכלים תומכים, ליווי ותמיכה בקבוצה סגורה בפייסבוק וגישה להקלטת ההרצאות של כיסים לצפייה חוזרת בלתי מוגבלת. מה התהליך? למעשה אותם 11 שיעורים מחולקים בצורה הבאה. בשיעור הראשון נעסוק במדע ההתעשרות חלק א', הזכות להיות עשיר. העקרונות של החיים, מי אנחנו, מה מגיע לנו, עקרונות שאנו כפופים להם תדר חוק המשיכה. בשיעור השני נעסוק במדע ההתעשרות חלק ב', אמונות מגבילות מודע ותת מודע. אמונות מהעבר, ירושה מההורים, האם היינו חיים את החיים שלנו או של ההורים שלנו, והקונפליקט בין המודע לתת מודע וכיצד לפתור אותו, כולל שיחה על התנגדויות, דימוי עצמי ואהבה עצמית. שיעור 3 יעסוק בכיסים מלאים, הפטנט והתוכנית. עקרונות תכנון, תקציב ומתווה לתוכנית פיננסית, כולל מקרים ותגובות.
ואלה מכם שעשו כבר את קורס כיסים מלאים באינטרנט, יזהו פה את התוכן, רק שכאן אנחנו נעמיק ונעסוק במקרים, תגובות וגם התייחסות למצבנו האישי. בשיעור מספר 4 נעסוק בבלתי אפשרי הופך לאפשרי, הגדולה שבנו, כן, אפשר להשתנות. שיעור 5, עסק משלי או עסק נוסף. יסודות להקמת עסק, אינטרנט כידיד, לזהות את תחומי הפעולה האפשריים. בשיעור 6 נעסוק במדע ההתעשרות חלק ג', דמיון ויצירתיות, פעולות ועשייה. יצירתיות לעומת תחרותיות, שם המשחק פעולה, פעולה יצירתית לעומת תחרותית, פעולה כמניע אנרגיה, לאו דווקא להשגת תוצאה, רצון, אתה כבר עשית, אתה לא יודע את זה, פירוק התנגדויות, העושר והעושר כבר ישנם, עכשיו אתה צריך להפסיק להתנגד להם. בשיעור מספר 7 נעסוק בנדל"ן כחלק מרמפה. הנדל"ן כעסק נוסף שלי, נדל"ן מניב, נדל"ן אקזיט. שיעור 8 יעסוק במוצר שלי, פלוס שיווק, זיהוי הביקוש, איתור נישה, תכנון, כלים לביצוע מוצרים של אחרים, יצירת משפך שיווק, יצירת כלי מחירה, מוצר מקדם ומוצר ראשי ותוכניות שותפים. שיעור 9, איפה הלקוחות שלי? הצגת כלים למציאת קהל היעד, כיצד יוצרים קשר, חיזוק ופיתוח הקשר, שימוש ויצירת דפי נחיתה ורשימת דיווח. בשיעור 10 נעסוק בתוכנית האישית והפיננסית שלך, עבודת כיתה, ובה נעסוק בחוקים ליצירת הכנסה פסיבית, הנוסחה, כללים פיננסיים של עשה ואל תעשה, המטריצה הפיננסית שלי, שאלות ותשובות לתוכנית פיננסית כולל מקרים ותגובות, ובשיעור 11 שיעור הסיום, הצגת תוכניות לצמיחה אישית ופיננסית של המשתתפים. זהו, אנחנו בדרך. עם מה אתם יוצאים? קודם כל עם בהירות לגבי מה לעשות, איך לעשות, מתי לעשות ועם מי. ביטחון בערך שלך וביכולת שלך להגיע להישגים שסימנת לעצמך. כלים וידע ליצירת מוצרי תוכן ושימוש באינטרנט למינוף עסקי. קבוצת חברים לדרך שימשיכו לסייע ולתמוך בך גם בעתיד. תודעה מנצחת, כלי עבודה שהוכיחו את עצמם אין ספור פעמים ותמיכה בלתי מוגבלת. וכל מה שנחוץ כדי להצליח בוודאות. וכל זה עם תוכנית פיננסית מפורטת לשנה הקרובה ולשנים הבאות שתעלה אתכם על דרך המלך. מהי ההשקעה שלכם? אתם בוודאי רוצים לדעת. אנחנו יודעים שקורסים וסדנאות ותוכניות בנושא התפתחות אישית ורוחנית עולים בממוצע 6,000-6,500 שקל. אנחנו יודעים שקורסים, סדנאות בתוכניות בנושא עבודה מהבית עולים 5,400 שקל בממוצע, ואנחנו יודעים שקורסים, סדנאות ותוכניות בנושא כלכלת המשפחה, ללא תכנון פיננסי, עולים קרוב ל10,000 שקל. אז מעל 20,000 שקל כדי לצאת מהמינוס? לא אצלנו. לא עליכם לא 21,000 ולא 15,000. המחיר המלא של התוכנית הוא 5,400 שקל בלבד. אבל יש לנו הצעה מיוחדת לזמן מוגבל ביותר. אנחנו רוצים לתגמל את אלה מביניכם שיודעים לזהות הזדמנות ולקפוץ עליה בשתי ידיים. ולכן עד ה10 למאי תוכלו להצטרף למרתון כיסים מלאים במחיר המיוחד מאוד של 3,300 ש"ח כולל מע"מ בלבד. כלומר, 300 ש"ח למפגש של 4 שעות או 75 ש"ח לשעה. ובן בת הזוג ב600 ש"ח נוספים בלבד. וזה לא הכל. ניתן לחלק את התשלום של 3,300 ש"ח עד 6 תשלומים של 550 ש"ח לחודש, ולזוג 650 ש"ח לחודש. זאת אומרת 3 תוכניות בעלות של פחות משתי פגישות ייעוץ בחודש. וגם זה לא הכל. אם לאחר 30 יום תחושו שמאיזושהי סיבה המרתון לא עובד בשבילכם, כל כספכם יוחזר לכם ללא כל שאלה, כי אנחנו בטוחים בדרך שלנו ויודעים שזה עובד. אז לסיכום, הצעה חד פעמית, מרתון כיסים מלאים שהוא שילוב ייחודי של תודעה, ניהול פיננסי וריבוי מקורות פרנסה והכנסה, 11 שיעורים פרונטליים בני 4 שעות כל אחד, שילוב של מערך הדרכה אינטרנטי, כל השיעורים מצולמים ומוקלטים לצפייה חוזרת, ליווי שבועי בקבוצה סגורה בפייסבוק, ספר קורס, חוברת עבודה אישית וספר מדע ההתעשרות. ומקבלים תוכנית פעולה אישית כוללת וממוקדת מטרה. וכמובן, 100% אחריות, במידה ואינכם מרוצים לאחר 30 יום, מכל סיבה שהיא, כספכם יוחזר לכם ללא שאלות. אז בואו ליצור את תוכנית הצמיחה האישית והפיננסית שלכם, ולעצב את רמת החיים שמגיעה לכם. להרשמה ותשלום, לחצו על הכפתור שמופיע כאן, למטה בדף, ותופנו לעמוד התשלום. במידה ויש לכם שאלות,
רוצים לבקש בקשות וכן הלאה, ניתן כמובן ללחוץ על הקישור שמופיע כאן ולשאול אותנו שאלה, ואנחנו נחזור אליכם בהקדם האפשרי. להתראות ביום רביעי 22 במאי, בין השעות 5:30 אחר הצהריים ל9:30 בערב, במרכז הכנסים של השרון. מתחילים דרך חדשה עם מרתון כיסים מלאים. בהצלחה ולהתראות.